אפשר להסביר למישהו מה היה שם? איך אפשר להסביר למישהו שהיה שם גם כיף, גם קשה, גם עצוב, גם שמח, גם הכל ביחד? איך להסביר למישהו את מחיאות הכפיים הנרגשות לחסידת אומות העולם? איך להסביר למישהו את ההרגשה שלך בהחזקת הדגל בגאווה מול ביתן 1 או 11, תוך כדי המחשבה על כך שיש לך מדינה ושיש לך לאן לחזור? איך להסביר למישהו שלהיכנס לביתן של סבתא זה מרגש? איך להסביר למישהו שבירקנאו בחושך זה מאיים? איך להסביר למישהו שלכל מה שהוא אומר יש קונוטציה של שואה? איך להסביר למישהו שראית את רשימת שינדלר ואחר כך ראית את המקומות במציאות? איך אפשר להסביר למישהו שכל נעל שייכת למישהו וכל תותבת וכל טלית? איך להסביר למישהו שהיציאה מיער לפוחובה היא לא סתם יציאה מיער? איך אפשר להסביר למישהו מה קורה איתך במסע ואחריו? איך אפשר להסביר למישהו שהקור שהיה שם מקפיא וזה לא משנה מה לבשת? איך אפשר להסביר למישהו שתמונות הנוף הן תמונות של מוות? איך אפשר להסביר למישהו שלא היה שם? איך להסביר למישהו שלא רוצה להקשיב אבל חייב? איך להסביר למישהו? איך להסביר? איך? נוסעים לפלאשוב. המקום יפהפה, נראה כמו גן עדן. שוב, האירוניה של היופי מול הכאב והשכול. עולים מעלה אל האנדרטה. האנדרטה כואבת, הרצפה קרה, העצים נושבים כמו בכי של אנשים. כלילה מספרת על אביה בפלאשוב. אני עוצמת את העיניים, מנסה לחשוב על האנשים שהיו שם. רוחם, נפשם. היא מנגנת שיר שסבא ואביה שרו כדי לסלק מכאובים. השיר של סבא רבא שלי מתנגן בראשי, כמו בהקלטה ששמעתי מאמי. השיר הוא כמו תפילה. אני מתגעגעת לאנשים שלא הכרתי, לאלו שלא אכיר. ובכל זאת, נשיבת הרוח בעצים נשמעת כמו שליחת חיבוק חם. אהבת המשפחה שלי בעבר ובהווה. תמיכת המשפחה מצילה אותי מהקושי. משפחת המסע מרימה אותי ומכניסה בשמחה. החיבור עם הדורות הקודמים מרגיש חי וקיים. אני שמחה שיצאתי למסע הזה. השתניתי. המשפחה שלי חיה לעולמים, בליבי. במיידנק, הירוק ירוק, הרחוק רחוק, והגדול גדול. גדול מדי, רחוק מדי, ירוק מדי, חדש מדי, שפל מדי, אנושי מדי. אני מבקשת משלומי שיקרא כמה דברים שכתבתי לכם, אני לא כל כך רואה טוב כרגע, אז שלומי. לאחר שבוע של מסע מרגש, חווייתי, היסטורי, משמעותי וחשוב שכזה, אנו מגיעים לסוף. לאחר סיורים, הסברים, שאלות, לרוב ללא תשובות, תהיות, זעזוע, הכרה וחוסר הבנה, אנו חוזרים הביתה. ההוויה תישאר עמנו לתמיד. הזיכרון, התיעוד, המשמעות, אלה לא ייעלמו לעולם. ואנו חוזרים לארצנו האהובה, אל המשפחה שמחכה, החברים, בית הספר, וחושבים, מה נאמר להם? מה נספר? מאיפה נתחיל? קחו עמכם את הרגשות, את התחושות והמראות, ונסו להעבירם הלאה. כמעט בלתי אפשרי. ובכל זאת, נסו. העבירו את השואה דרך עיניכם, דרך לבכם, ובעזרת כל מה שנספק במשך שבוע עמוס וגדוש זה. כי זה תפקידנו, להעביר לדור הבא, ולמי שלא חווה את מה שבאמת היה. למען לא ישנה, למען לא נטעה. האלה היו בני אדם, לא שום דבר אחר, והכל תמיד יכול לחזור, ולנו אסור לתת שזה יקרה. לסיכום, מקווים שהמסע היה מוצלח עבורכם, וכי לא תשכחו שאין לנו ארץ אחרת, ואליה אנו היום חוזרים. תודה רבה לכל מי שתרם להצלחת המסע, למחנכים, הלוא הם המורים המלווים שטרחו לילות כימים למען הצלחת המסע. אוטובוס 4, רינה וליאור. אוטובוס 3, רויטל ולאו. אוטובוס 2, אבי ושלומית. אוטובוס 1, איתי, אבי קיש ואביבה בריינר.